שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 272, כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. היי, זה עידן מעושים רפואה. אם הייתי שואל אתכם מה הקשר בין צ'לנית מפורסמת, משורר קטלני, דאג סלמון ושני נוירולוגים צרפתים, בטח הייתם חושבים שאיבדתי את זה. למעשה, קיים קשר ותוכלו למצוא אותו בשני פרקים על טרשת נפוצה המוגשים כשירות לציבור על ידי חברת מרק. על טרשת נפוצה, שני פרקים בפיד של עושים רפואה. עושים היסטוריה עם רן לוי. לפני המון המון שנים, בפרק מספר 48 של עושים היסטוריה, לקחתי אתכם למסע במערכת השמש, בחיפוש אחר תופעות מזג אוויר משונות בכוכבי הלכת השונים. זה היה ב-20 במרץ 2009, ביקרנו בסערות האדירות של צדק, בענני היהלומים של נפטון, צפינו בסופות החול חובקות העולם של מאדים, ונזהרנו מגשמי החומצה שבאטמוספירה של נוגה. עד לא מכבר, מערכת השמש שלנו הייתה גם מערכת השמש היחידה שהכרנו. המין האנושי היה שקול לשבט קטן שחי, מבודד לגמרי, בכמה בקטות עץ בלב הג'ונגלים של האמזונס, ושואל את עצמו איך נראה העולם שבחוץ. סביר להניח שישנם עוד בני אדם מחוץ לג'ונגלים, ובטח גם הם חיים בבקטות עץ משלהם. מי יודע, אולי ישנם שבטים ענקיים של אלפי בני אדם שחיים בכפרים של מאות בקטות, אולי אפילו בקטות של שתי קומות. באותו האופן, האסטרונומים ידעו לספר שנקודות האור שאנחנו רואים בשמי הלילה הן שמשות כמו השמש שלנו, והסברה המקובלת הייתה שגם סביב שמשות אלה ישנן פלנטות כמו הפלנטות במערכת שלנו, אבל מעולם לא ראינו אותן. מכיוון שכך, היה טבעי להניח שמערכת השמש שלנו היא דוגמה מייצגת לאיך נראות מערכות שמש ברחבי היקום. אבל כבר לפני 30 שנה בערך, החלו המדענים לחשוד שאולי תפיסת העולם שלנו שגויה. שאולי מערכת השמש שלנו היא לא דוגמה כל כך טיפוסית כפי שחשבנו קודם. שבועיים לפני שיצא לאור אותו פרק מספר 48, שיגרה נאסה את טלסקופ החלל על שם קפלר. בזמן שאני ואתם הסתובבנו במערכת השמש שלנו, קפלר צילם כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש, פלנטות שסובבות שמשות אחרות. היום, בעקבות אותה משימת חלל, תפיסת העולם שלנו לגבי איך נראה היקום שמחוץ למערכת השמש, שונה לחלוטין. אנחנו שקולים לבני אותו שבט קטן מהאמזונס, שבפעם הראשונה עזבו את הכפר שלהם, ובמקום למצוא בקטות עץ של שתי קומות, גילו את גורדי השחקים של מנהטן. היקום שלנו מסתבר הרבה הרבה יותר מוזר מכפי שהעזנו לדמיין. אז זה תירוץ טוב להסיר את כיסוי הבד מעל חללית הליסינג שלנו, שבזמנו לקחה אותנו למסע במערכת השמש, ולצאת לסיור נוסף. אני שמח לבשר שבמרוצת השנים שחלפו מאז, הטכנולוגיה השתפרה, והצלחתי להתקין בחללית שלנו פלקס קפסיטור מתקדם שמסוגל להאיץ אותנו אפילו מעבר למהירות האור. כל מה שצריך מסתבר זה חשמל בהספק של 1.21 ג'יגוואט. עכשיו אני רק צריך להשיג כמות כזו של חשמל. איתמר, בוא רגע לפה. מה? איתמר, תפס רגע לגג. לגג? השתגעת? יורד גשם בחוץ. נו, אל תהיה כזה, אתה לא עשוי מסוכר, תפס לגג. אבל אני רטב. אתה יודע מה, אני אתן לך להשתתף בעושים היסטוריה, איך זה? טוב, הנה.
נו, מה עכשיו? תחזיק את החוט הזה רגע, אתה רואה את החוט שלידך? תחזיק אותו רגע. איך, ככה? כן, יותר גבוה. ככה טוב? יותר, יותר גבוה. ועכשיו? עוד יותר, ממש ממש גבוה. נו! נהדר, יופי, נפלא, יופי של עבודה איתמר. בואו, היכנסו אל החללית שלנו ונצא למסע אל כוכבי הלכת מחוץ למערכת השמש. קדימה, להיכנס, להיכנס, יש עוד מקום מאחורה, להצטופף, להצטופף עוד, עוד, תחשבו שאתם ברכבת. יופי, תחזיקו חזק, אנחנו ממריאים. איפה הכפתור שמפעיל את השער הבין כוכבי? רגע. לא, לא, לא זה. הנה. היגן. אנחנו נמצאים כעת במרחק של כ-2300 שנות אור מכדור הארץ. החלל שסביבנו נראה שחור וריק, אבל אם תסתכלו טוב טוב מהחלון השמאלי, תוכלו לראות נקודת אור קטנטנה. נקודת האור הקטנה הזו החלה את חייה כשמש גדולה ומרשימה, דומה למדי לשמש שלנו, אבל כשהזדקנה והדלק שהזין אותה אזל, היא הפכה לגמד לבן. כוכב קטן ועמום שכל המסה האדירה שלו תחוסה לתוך כדור בגודל של כדור הארץ, פחות או יותר. מיליוני שנים חלפו, ובשלב כלשהו נתקל הגמד הלבן הזה בגמד לבן נוסף. שני הכוכבים הדחוסים האלה התנגשו בפיצוץ אדיר, ומה שנותר אחרי הפיצוץ הוא כוכב חדש מסוג שונה לגמרי, כוכב ניוטרון. גוף העשוי מחומר כה דחוס עד שכל המסה שלו, בערך פעם וחצי מסתה של השמש שלנו, ארוז לתוך כדור ברדיוס של פחות או יותר 10 קילומטרים בלבד. משהו שנכנס בנוחות בין נתניה ותל אביב. הכדור האולטרה דחוס הזה מסתובב סביב עצמו בכל 6 מילישניות, או כ-160 הקפות בכל שנייה. אנחנו יודעים את זה, כיוון שכוכב הניוטרון פולט שתי קרניים צרות של קרינה אלקטרומגנטית, והקרניים האלה מסתובבות יחד עם כוכב הניוטרון כמעין מגדלור קוסמי. רצה הגורל, ואחת הקרניים שפולט כוכב הניוטרון חולפת בתנועתה המחזורית על פני כדור הארץ, ונקלטת כאן כרצף של היבהובים מחזוריים או פולסים של קרינת רדיו. מכאן גם נובע השם שניתן לסוג הספציפי הזה של כוכבי ניוטרון, פולסר. ב-1990 כיוון אסטרונום פולני בשם אלכסנדר וולשטן טלסקופ גדול בשם אריסיבו לשמיים. למעשה, קשה לומר שהוא כיוון במרכאות את הטלסקופ. אריסיבו סבל מסדקים שמנעו ממנו לזוז, ולכן עד שתקנו אותו, הוא היה תקוע במרכאות על נקודה אחת בשמיים. בדרך כלל יש תור ארוך של אסטרונומים שמתחרים על זמנו היקר של הטלסקופ, אבל התקלה הפכה את הטלסקופ לחסר ערך עבור רוב החוקרים, וולשטן מצא את עצמו פחות או יותר לבד עם הטלסקופ. תחום המחקר של וולשטן היה אותם פולסרים, והוא ניצל את הזמן שלו עם אריסיבו כדי לחפש פולסרים חדשים. כך הוא גילה את הפולסר שלצידו אנחנו נמצאים עכשיו. האסטרונום הפולני נתן לפולסר החדש שם זמני, PSR 1257+12, שהוחלף מאוחר יותר בשם הקליט יותר, ליץ', על שמה של מפלצת מיתולוגית. כשניתח וולשטן את הקרינה שהתקבלה מליץ', הבחין במשהו משונה. רוב הזמן, היבובי האור מהפולסר הגיעו במחזוריות מדויקת. אבל מדי פעם בפעם זיהה האסטרונום סטייה קטנה מהמחזוריות הקבועה. פולסים שהגיעו מעט מוקדם מדי או מאוחר מדי. הסטייה שמדד וולשטן הייתה זהירה ביותר, קטנטנה בכל קנה מידה, אבל הוא ידע שהמחזוריות של פולסרים היא באופן עקרוני מאוד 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 מדויקת. למעשה, מדויקת יותר מכל שעון אטומי שברשותנו. סטייה כמו זו שמדד לא אמורה להתקיים. בתחילה הוא חשב שאולי חלה שגיאה במדידה שלו, וביקש מקולגה, אסטרונום בשם דייל פרייל, לעבור על הנתונים ולמדוד את המחזוריות של הפולסר החדש בעצמו. כשגם פרייל זיהה את הסטייה המדוברת, הבין וולשטן שהסיבה לסטייה נעוצה ככל הנראה בתופעה אחרת לגמרי. משהו, גוף שמימי כלשהו, מפעיל על הפולסר כוח משיכה שמשבש מעט את המחזוריות הקבועה של הכוכב המסתובב. אבל מה יכול להיות אותו גוף?
לא היה אף כוכב אחר בסביבתו הקרובה של ליץ'. בשנת 1992 פרסמו וולשטיין ופרייל מאמר במגזין Nature, ובו יצאו בהכרזה נועזת. הסטייה שגילו במחזוריות הסיבוב של ליץ' נובעת מהשפעתם של שני כוכבי לכת שמקיפים את הפולסר. כוכבי לכת הראשונים שנתגלו מחוץ למערכת השמש. חשוב להעריך עד כמה הייתה נועזת ההכרזה הזו. שנים ספורות קודם לכן היה אסטרונום אחר שהכריז קבל עם ועדה שגילה כוכב לכת מחוץ למערכת השמש, אקסופלנט בלעז, אבל מחקר אחר זיהה טעות בחישובים שלו, וכל העסק התמוטט באופן מביש. היו הרבה אסטרונומים שהטילו ספק בכך שהטכנולוגיה העכשווית בכלל מאפשרת לגלות כוכבי לכת במרחק כה גדול. אם וולשטיין ופרייל טועים, זו עלולה להיות פדיחה שתהרוס להם את הקריירה. אבל התעוזה, לפחות במקרה הזה, השתלמה. מדידות עצמאיות שנערכו בידי חוקרים אחרים, אישרו ואיששו את טענתו של וולשטיין. למעשה, לא שניים, כי אם שלושה כוכבי לכת מקיפים את ליץ', וכמו הפולסר עצמו, כל השלושה קיבלו שמות של יצורים, מפלצות ושדים מיתולוגיים. פולטרגייסט, פוביטור ודראוגור. דראוגור הוא כוכב הלכת השלישי שנתגלה, וגם הקטן ביותר. פולטרגייסט ופוביטור גדולים פי ארבעה בערך מכדור הארץ, בעוד שדראוגור הוא קצת יותר גדול מהירח שלנו. כפי שאתם אולי יכולים לשער לעצמכם, שלושת כוכבי הלכת שמקיפים את ליץ' הם לא יותר מאשר גושי סלע גדולים ואפלים. האנרגיה האדירה שנפלטה בזמן ההתנגשות בין שני הגמדים הלבנים שיצרו את ליץ' לא השאירה שום דבר בסביבה של הפולסר שאפשר לקרוא לו מעניין. פרט לעצם העובדה שבפעם הראשונה בהיסטוריה גילינו כוכבי לכת שמקיפים כוכב שהוא לא השמש שלנו. התגלית הזו מסתבר שחררה מעין פקק או מחסום פסיכולוגי אצל החוקרים, ואם עד אותו הרגע הספקנות והחשש בלמו את האסטרונומים וקפו עליהם משנה זהירות, הסכר הזה נפרץ, ומאותו רגע החלו מתפרסמות עוד ועוד תגליות של כוכבי לכת חדשים. בואו נמשיך במסע שלנו ולבקר באחד מכוכבי הלכת הראשונים שנתגלו בעקבות הצלחתו של אלכסנדר וולשטיין. אם יש לכם משקפי שמש, זה הזמן להרכיב אותם. נמצאים עכשיו קרוב, ממש ממש קרוב, לכוכב בשם פגאסי 51. פגאסי 51 הוא שמש קצת יותר גדולה מהשמש שלנו, במרחק של 50 שנות אור, פחות או יותר, מכדור הארץ. כאן, בפגאסי 51, נתגלה ב-1995 כוכב לכת שאף אחד לא ציפה לו. מה זה הרעש הזה, אתם שואלים? לא, זה לא מהכוכב. זה מהפן שלי. אבל לפני שנדבר על כוכב הלכת עצמו, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה חשובה. איך בכלל אפשר לגלות כוכב לכת שמסתובב סביב כוכב כמו פגאסי 51? את פולטרגייסט, פוביטור ודראוגור ניתן היה לאתר בזכות השפעתם על הפולסר שלהם, שגרמה לסטיות קטנות אבל מורגשות במחזוריות שלו. פגאסי 51 לעומת זאת הוא כוכב רגיל. האור שהוא פולט הוא לא מחזורי כמו הקרינה מהפולסר, אלא כאוטי וסוער כמו הקרינה מהשמש שלנו. זאת ועוד, אי אפשר לגלות כוכב לכת באמצעות תצפית ישירה. לעומת הבועק הזוהר של כוכב, האור שמוחזר מכוכב לכת הוא חלש כמו נר של חנוכה ביחס לפיצוץ גרעיני. המפתח לפתרון החידה הזו טמון בעובדה שכשכוכב לכת מקיף את הכוכב שלו, כוח המשיכה שלו גורם לכוכב לרטוט מעט. דמיינו לעצמכם את כדור הארץ מקיף את השמש. כשכדור הארץ נמצא בצד אחד של השמש, הוא מושך אותה קצת לכיוון שלו. וכשהוא נמצא בצד השני של השמש, הוא מושך אותה לצד השני. מכיוון שכדור הארץ הוא הרבה הרבה יותר קטן מהשמש, ההשפעה שלו עליה, או הריטוט הזעיר הזה של השמש סביב צירה, הוא קטן מכפי שנוכל להבחין בו ביום יום. האנלוגיה המתאימה למצב הזה היא קרב אגרוף ביני ובין למשל מייק טייסון. הצופה הנאיבי מהצד יכול לטעון שמדובר בקרב חד צדדי לחלוטין.
מייק טייסון, שגבוה ממני בעשרה סנטימטרים, שוקל 20 קילוגרם יותר, והכינוי הרשמי שלו הוא, תבדקו בוויקיפדיה, אני לא צוחק, האדם המרושע ביותר בכדור הארץ, מוריד עליי אגרופים איומים בזה אחר זה, ואני רק סופג. אבל אם מסתכלים טוב טוב טוב, אפשר היה לראות שמדי פעם אני דורך לטייסון על הרגל. בהקבלה, אם נמדוד את תנועת השמש במכשירים מדויקים, נוכל לזהות את הרטט הזעיר והמחזורי שיוצר את השפעת כוח המשיכה של כדור הארץ על השמש. שיטת הגילוי הזו מכונה שיטת המהירות הזוויתית, או Radial Velocity. זה האופן שבו נתגלה לראשונה דבר קיומו של כוכב הלכת פגאסי 51B, או בשמו הבלתי רשמי בלרופון. החוקרים שבדקו את האור הנפלט מפגאסי גילו בו רמזים לרטט זעיר ומחזורי, ובאמצעות מדידת עוצמת הרעידות וזמן המחזור שלהן הצליחו להסיק בעקיפין את דבר קיומו של בלרופון, את המסה שלו ואת הזמן שלוקח לו להקיף את הכוכב. וכאן נכונה להם הפתעה גדולה. בלרופון, מסתבר, לא דומה לשום דבר שאי פעם ראינו. מדובר בכוכב לכת ענק, בערך חצי ממסתו של צדק, שנע במסלול קרוב יותר לשמש שלו מאשר מרחק בין כוכב חמה לשמש שלנו, ומקיף אותה פעם אחת בכל 4 ימים בלבד. זו הייתה תגלית בלתי צפויה לחלוטין. במערכת השמש שלנו יש כלל ברור. כוכבי לכת קטנים וסיליים נמצאים קרוב לשמש, וכוכבי לכת גדולים ומסיביים נמצאים רחוק ממנה. בלרופון, לעומת זאת, הוא כוכב לכת מסיבי שמסתובב סביב השמש במרחק כל כך קטן, עד שאפשר להגיד שהוא כמעט מגרד אותה. עובדת קיומו נגדה את כל מה שחשבנו שאנחנו מבינים ויודעים על אופן היווצרותן של מערכות שמש. אפשר לדמות את זה לזיאולוגים שמחפשים מיני ציפורים חדשות בג'ונגל מרוחק, והם מניחים שכל הציפורים המעופפות חייבות להיות קטנות וקלות, אבל לפתע מגלים משהו שהוא כמו פיל שיכול לעוף. העדות הטובה ביותר לעוצמת ההפתעה היא העובדה שלמעשה כוכב לכת דומה לבלרופון נתגלה כבר מספר שנים קודם לכן, אבל אפילו החוקרים שהיו מעורבים בגילוי הזה סירבו להאמין לתוצאות המחקר שלהם. פרופסור עודד אהרונסון הוא ראש המרכז למדעים פלנטריים במכון ויצמן, וגם המדען הראשי של משימת בראשית. ישבתי איתו לשיחה באולפן מספר שבועות לפני ההתרסקות המצערת של החללית על הירח. קולגה שלי, פרופסור מאוד מכובד בארץ, ששמו צבי מזה, 6 שנים קודם לכן, היה מעורב בקבוצת מחקר. הם חשבו והם האמינו שבעצם פלנטות כאלה צריכות להיות קיימות, ובואו נלך לחפש אותם. והם בעצם היו, עשו חיפוש בעזרת טלסקופים, והצליחו לגלות גוף שהיה נראה באותו זמן מאוד מוזר. הם פרסמו אותו בתור ננס חום. בתוך הצוות עצמו לא היה ברור, לא הייתה הסכמה אם זה בעצם כוכב לכת או ננס חום. ננס חום נאמר, זה פשוט סוג של שמש. כן, אמנם שמש שכבר אולי כבר לא בשיא זוהרה. בדיוק. אבל היא לא פלנטה. אבל הם זיהו את הגוף הזה ופרסמו מאמר 6 שנים קודם, שהיום הגוף הזה מופיע בכל הקטלוגים של הפלנטות בתור פלנטות, בתור פלנטה. הם גילו פלנטה ולא הבינו שהם גילו את הפלנטה. הם לא, אז אני חושב שחלק מהם הבינו, ואני חושב שחלק מהם לא היו משוכנעים. יכול להיות שהקהילה, בגלל אותם הטיות שגם אנחנו מדברים עליהם, הטיות, הקהילה לא הייתה עדיין מוכנה לבלוע את זה שפלנטה כזאת מוזרה, זה שוב יצור מאוד מוזר בתוך הגן חיות. הם אמרו, לא, היצור הזה לא יכול להיות שזה הפלנטה, בואו נחכה עד שנמצא יצור קצת יותר נורמלי, לפני שאנחנו מכריזים, אבל הם בטוח הבינו שהם אולי זאת פלנטה, והם אפילו כתבו את זה במאמר, שאולי זאת פלנטה. גילויו המפתיע של בלרופון היה הרמז הראשון עבור האסטרונומים, שהנחת העבודה שלהם, לפיה מערכת השמש שלנו מהווה איזו דוגמה טיפוסית לשאר מערכות השמש ביקום, היא לאו דווקא נכונה. אסטרונומים מודרניים, אפילו כבר במהלך המאה ה-20, כשהסתכלו על מערכת השמש שלנו, מה הם חשבו עליה? האם דמיינו אותה כאיזשהו מודל סטנדרטי של היקום, או שלא היה שמש שמושג?
כן, טוב, אז עכשיו עשינו fast forward כמה מאות שנה, לעשרות שנים האחרונות, ועכשיו השאלה, אם באמת יש כוכבי לכת סביב כוכבים אחרים, האם הם יהיו דומים למערכת השמש שלנו? זאת אומרת, מערכת שמש שמסודרת עם פלנטות, עם כוכבי לכת די צפופים אחד לשני, במסלולים שהם מאוד עגולים, זאת אומרת, המסלולים לא מתקרבים ולא מתרחקים אחד מהשני, ו... פלנטות יותר קטנות קרוב לשמש, ופלנטות יותר כבדות, שמנות, מחוץ במרחק יותר גדול מהשמש. אז אני חושב שהציפייה הטבעית הייתה שאם בכל זאת נצליח למצוא כוכבי לכת מקיפים שמשות אחרות, שהן יהיו דומות למערכת השמש שלנו. זה אולי לא זיהו איזה אנומליה מיוחדת במערכת השמש שלנו, שחשבו, מעניין מה יש בחוץ, אלא זה נראה די טבעי במובן מסוים. נכון, זה גם הדוגמה היחידה שהכרנו, ואני חושב שאולי זה הדוגמה הראשונה גם בסיפור שלנו, שבו האנושות חטאה בפשע של לדמיין שכל היקום דומה לדוגמה היחידה שאנחנו מכירים, או אפילו שהדוגמה היחידה שאנחנו מכירים, זאת אומרת כדור הארץ, היא מיוחדת מאיזושהי סיבה. התקרבנו, ועכשיו אפשר לראות את בלרופון מחלון החללית. זהו כוכב לכת גזי, דומה לצדק ושבתאי, אבל בעוד שהאטמוספרות של צדק ושבתאי הן צבעוניות ובהירות למדי, בלרופון הוא כוכב לכת כהה מאוד. הסיבה לכך היא שהגזים הקלים שאפשר למצוא בצדק ושבתאי, מימן, הליום, מתן ודומיהם, לא יכולים לשרוד באטמוספירה של בלרופון כל כך קרוב לשמש. אם היו לו גזים כאלה באטמוספירה, הרי שהחום והקרינה העזה גרמו להם להתנדף ולהיעלם לפני עידן ועידנים. במקום זאת, סביר להניח שהאטמוספירה של בלרופון מורכבת מיסודות כבדים בהרבה, תרכובות של סיליקון, ברזל ואפילו טיטניום. אנחנו לא יודעים אם יורד גשם בבלרופון, אבל אם כן, אולי מדובר, פשוטו כמשמעו, בגשם של סלעים. זאת ועוד, אם תסתכלו היטב, תוכלו לראות שהאטמוספירה של בלרופון זורחת באור אדום עמום, כמו פיסה של ברזל מלובן ומאותה הסיבה. הטמפרטורה על פניו של כוכב הלכת עשויה להגיע לכ-1,000 מעלות ואולי יותר. אחת ההשערות היא שהטמפרטורה הגבוהה של בלרופון נוצרת בתהליך דומה לזה של תנור המקלחת שלכם. הזרם העצום של חלקיקים טעונים שפולט הכוכב פוגש את השדה המגנטי החזק של כוכב הלכת ויוצר זרם חשמלי שעובר דרך האטמוספירה של בלרופון ומחמם אותה כמו שזרם חשמלי מחמם את הסלילים בתנור האמבטיה. התוצאה היא, כאמור, אטמוספירה לוהטת ונפוחה, וזו הסיבה שהמדענים מכנים כוכבי לכת מסוגות של בלרופון צדק חם, Hot Jupiters. איך האטמוספירה הזו, שאמרנו שמתנפחת, איך היא לא מתנדפת ובורחת מכוכב הלכת? אז קודם כל, יש דוגמאות, שוב, בגן חיות החדש הזה שאנחנו גילינו של כוכבי הלכת החוץ שמשיים, כמעט כל דבר שיכולת לדמיין מופיע, ועוד הרבה דברים שלא דמיינו מופיעים. זה חלק, אני חושב, מההתרגשות ומהיופי של התחום החדש הזה. זה שבאמת יש כל כך הרבה מקום לדמיון, ועוד הרבה דברים שגורמים לדמיון שלנו עוד יותר להתפתח. אז כמו שאמרת, כן, יש אפילו דוגמאות של כוכבי לכת שמאבדים כל הזמן קצת מהאטמוספירה שלהם, זאת אומרת, האטמוספירה מתנדפת. זאת אומרת, יש להם זנב מאחורה כמו כוכב שביט כזה? כן, יש להם זנב מאחורה, הזנב, הגז לא נפלט ישר אחורה, הוא גם כן, הגז הזה צריך להיות במסלול סביב השמש שלו, אבל כן, יש להם סוג של זנב. הבעיה הגדולה ביותר של המדענים עם בלרופון, היא שכוכבי לכת מטיפוס צדק חם לא אמורים להתקיים. מדוע? כיוון שלפי מיטב הבנתנו, כוכבי לכת מסיביים וגזיים לא יכולים להיווצר כל כך קרוב לשמש שלהם. החום העז ושטף החלקיקים שפולטת השמש אינם מאפשרים לגזים להתגבש בכמות מספקת כדי ליצור כוכב לכת מסיבי כמו צדק למשל. זה קצת כמו לנסות להדביק חתיכות נייר קטנות זו לזו קרוב מאוד למעברר מסתובב. הרוח החזקה תעיף את הניירות ותפזר אותן לפני שנספיק למרוח עליהן את הדבק. על כן, כוכבי הלכת היחידים שיכולים להיווצר קרוב לשמש הן פלנטות קטנות וסילאיות, כמו כדור הארץ, מאדים ונוגה. אבל מהרגע שנתגלה בלרופון, וחוקרים רבים אחרים הפנו את מבטם אל הכוכבים והחלו להשתמש באותה השיטה כדי לגלות כוכבי לכת נוספים,
בתוך זמן קצר מאוד הסתבר שלא רק שבלרפון הוא לא מקרה נדיר וייחודי, אלא להפך. יש המון כוכבי לכת דומים לו. על פי הערכות, כאחד מכל 100 כוכבי לכת ביקום שלנו, הוא מטיפוס צדק חם. אז מה קורה כאן? גילויו של בלרופון והשכיחות המפתיעה של כוכבי לכת מסוג צדק חם הכריחה את המדענים לחשוב מחדש על אופן היווצרותן של מערכות שמש. עד היום הנחת העבודה הייתה שכוכבי לכת, כמו כוכבי הלכת במערכת השמש שלנו, נוצרו פחות או יותר במקום שבו אנחנו רואים אותם כיום. דהיינו, כוכבי הלכת הגזיים נוצרו רחוק מהשמש וכוכבי הלכת הסיליים קרוב אליה. אבל בעקבות הגילוי הזה הועלתה השערה חדשה, המכונה תיאוריית הנדידה. על פי השערה זו, בשלבים מוקדמים של היווצרות מערכת שמש, ישנו פרק זמן שבו כוכבי הלכת מטיילים במרכאות ונודדים בתוך המערכת. מתקרבים ומתרחקים מהכוכב שלהם במסלולים מבולבלים וכאוטיים, הנובעים מהאינטראקציה המורכבת של השפעת כוח המשיכה של כוכבי הלכת אחד על השני, וההשפעות של ענני הגז שעדיין מרחפים במערכת השמש הצעירה. על פי ההשערה הזו, כוכבי הלכת המסיביים והגזים אכן נוצרים רחוק מהשמש, אבל הם נודדים פנימה, ובתנאים מסוימים נלכדים ונשארים קרוב מאוד לשמש שלהם. התגליות במערכות השמש המרוחקות הכריחו את האסטרונומים לשנות את תפיסותיהם, אפילו לגבי אופן היווצרותה של מערכת השמש שלנו. פרופסור עודד אהרונסון. במקביל לזה שמצאו כוכבי לכת חוץ שמשיים והמציאו תיאוריות עבורם, שמתבססות על נדידה של המסלול ואינטראקציות בין פלנטות, ככה גם קרה במערכת השמש שלנו. אז יש היום תיאוריה מאוד מפורסמת, נקראת מודל ניס, מודל שהוצע על ידי מדענים בעיר בצרפת ניס. התיאוריה הזאת טוענת שגם במערכת השמש שלנו, בעצם היה תקופה של בלבול מסוים, שצדק ושבתאי נדדו במסלול שלהם, יכול להיות שאפילו החליפו מקומות, צדק יכול היה להתקרב לשמש ואז עוד פעם להתרחק, או כוכב לכת אחר היה יכול לעשות גם כן איזה ריקוד דומה, וזה יכול להסביר כל מיני תופעות במערכת השמש שלנו, שעד היום לא היו לנו הסברים להם. למשל, על הירח רואים שהיה גשם של פגיעות אסטרואידים שקרה בבת אחת בתחילת מערכת השמש. זאת אומרת, מוקדם בהתפתחות מערכת השמש, נראה שהירח חווה הרבה הרבה חוותות לפי מספר המכתשים שיש עליו. התיאוריה הזאת שבה צדק נכנס ואז יוצא במסלול שלו, יכול להיות שהוא גרם לאסטרואידים לצאת מהמסלול שלהם, שוב על ידי כוח המשיכה שלו, וכיוון אותם ככה שהם ייכנסו לתוך מערכת השמש, וימטירו גשם של מכתשים על הירח, וגם על כדור הארץ אגב. בואו נעזוב את בלרופון ונטוס לכוכב הלכת הבא ברשימה שלנו. אל דאגה, המוזרויות בגן החיות הקוסמי שלנו לא נגמרו, למעשה הן רק התחילו. ותיאוריית הנדידה של כוכבי הלכת עוד תשחק תפקיד חשוב נוסף בסיפור שלנו. עד שנגיע למחוז חפצנו, אני אשמיע לכם פרסומת. איפה הכפתור של הפרסומות? ועכשיו עדכון תנועה לנהגים? לא, לא, זה לא זה. לא, זה היה כיסא המפלט. סליחה, אחי. או, זה הכפתור. שלום לכם, שלום לשלמה רז. שלום רן. אהלן, אנחנו כאן כדי לדבר על הפודקאסט החדש של מבקר המדינה, משרד מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור, בעין הביקורת. אני אציג אותך ברשותך, שלמה רז, לשעבר עיתונאי בחדשות ערוץ 2 ורשות השידור לשעבר, וכיום דובר מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור, והמגיש של הפודקאסט בעין הביקורת. ספר לי רגע על התוכנית הזאת, מהי? התוכנית הזאת בעצם נועדה לחשוף יותר את הפעילות המאוד ענפה והמאוד אפקטיבית של משרד מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור. אני חושב שבגלל ההיקף העצום ובגלל העוצמה האדירה של המשרד, פחות מודעים לכמה כוח יש לו ביד. הרי לנו מגישים השרים וסגני השרים את הצהרת ההון שלהם. אגב, יש כ-1,800 גופים מבוקרים שמבקר המדינה יכול לבצע בהם ביקורת. בקיצור, עולם ומלואו, ועוד לא דיברתי על כך שמבקר המדינה בתפקידו כנציב תלונות הציבור, הוא זה שנותן צווי הגנה לחושפי שחיתות. על כל העולם התת-קרקעי הזה, אנחנו מרחיבים בפודקאסט שלנו בעין הביקורת. אז בוא ניתן למאזינים שלנו דגימה קטנטנה מתוך הדברים ככה המעניינים שאנחנו דולים בפודקאסט הזה. למשל, אחד הפרקים שאני הקשבתי והכי נהניתי מהם, זה היה הפרק שעסק דווקא בקניונים בערים.
תספר לי על התגלית המעניינת שם. יש רוויה עצומה בקניונים, אבל הרשויות המקומיות עדיין מאוד מעוניינות להמשיך ולבנות קניונים, כיוון שמקבלות על זה ארנונה מאוד גבוהה, והן צריכות להשקיע הרבה פחות כסף בעת שיש להם קניונים, אבל אנחנו מדינה שנמצאת במחסור קרקע, וכמות הקניונים העצומה שיש פה, ייתכן שהיא פוגעת באפשרות של כל אחד מאיתנו להשיג דיור הולם, כיוון שאם יש קניון על הקרקע הזאת, אי אפשר לבנות בניינים למגורים. אז הנה, למדתם איזשהו משהו מעניין על משבר הדיור בישראל, שאני לא חושב שאפשר היה להשיג את זה בדרך אחרת. אז תודה רבה לך, שלמה. אני אזכיר שאת הפודקאסט בעין הביקורת אפשר למצוא, קודם כל, בכל אפליקציות הפודקאסטים באשר הן, גם באפליקציה של רשת עושים היסטוריה, כמובן, יש את דף הפייסבוק של משרד מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור, וגם באתר של משרד מבקר המדינה, mevaker.gov.il, חפצו מצד שמאל את הבאנר של בעין הביקורת, ותוכלו להאזין לכל הפרקים. חזרנו, ואנחנו נמצאים כעת במרחק של 190 שנות אור מכדור הארץ, ליד כוכב לכת בשם HD 806-06B, אשר נתגלה בשנת 2001. כמו בלרופון, גם 806-06 הוא כוכב לכת מטיפוס צדק חם. מסתו גדולה פי 4 מזו של צדק, והאטמוספירה הכהה שלו עשויה ככל הנראה מיסודות כבדים. בלרופון, וגם כוכבי הלכת במערכת השמש שלנו, נעים סביב השמש שלהם במסלולים מעגליים יחסית. ל-806-06, לעומת זאת, יש מסלול מאוד אקסנטרי, דהיינו מסלול אליפטי ומוארך, שבנקודת זמן אחת מביא אותו קרוב מאוד לשמש שלו, הרבה יותר קרוב מהמרחק של כוכב חמה לשמש שלנו, למשל, ובנקודת זמן אחרת רחוק מאוד ממנה, מסלול שמזכיר כוכבי שביט אצלנו. ברגע זה, 806-06 נמצא קרוב מאוד לשמש שלו, ואם נביט באטמוספירה הכהה, אולי נוכל להבחין בזרמים אדירים סופות ענקיות שעוטפות את כוכב הלכת במערבולות רבות עוצמה. אנחנו מכירים שערות גדולות על כוכבי הלכת הגזיים אצלנו, כמו הנקודה האדומה הגדולה של צדק, סופה גדולה מספיק כדי לבלוע 3 כדורי ארץ. אבל הנקודה האדומה הגדולה של צדק מתגמדת לעומת הסופות על 806-06, סופות שמכסות עד כדי רבע מפניו של כוכב הלכת. מה הפשר הסופות האדירות האלה? הסיבה נעוצה במסלולו האקסנטרי של כוכב הלכת. ההבדלים במרחקים שבין הנקודה הקרובה ביותר לשמש והנקודה הרחוקה ביותר במסלול גורמים גם להבדלים משמעותיים בכמות החום והקרינה שמקבל 806-06 מהשמש שלו. פי 800 יותר קרינה כשהוא קרוב לשמש מאשר כשהוא רחוק ממנה. השינוי הדרמטי הזה בכמות הקרינה מתרחש בקצב מהיר ביותר. הטמפרטורה ב-806-06 בצד הקרוב לשמש עשויה לזנק בכ-550 מעלות בתוך שעות ספורות בלבד. מודלים ממוחשבים חוזים שהשינוי המהיר בטמפרטורה מייצר זעזועים אדירים באטמוספירה, גלי הדף שמתפשטים בכוכב הלכת מהצד שפונה אל השמש אל הצד של הלילה. התוצאה עשויה להיות רוחות שנעות במהירות של עשרות אלפי קילומטרים בשעה. מזג האוויר הקיצוני ב-806-06 מוביל אותנו לשאלה מתבקשת שאני בטוח שעלתה במוחם של רבים מכם. האפשרות לקיומם של חיים על כוכבי הלכת המרוחקים האלה. אין ספק שכוכבי לכת מטיפוס צדק חם עם האטמוספירות המוטרפות שלהם הם לא המועמדים האידיאליים בלשון המתה לקיום חיים. אבל מאז גילויים של כוכבי הלכת החוץ שמשיים הראשונים ב-1992 התגלו אלפי כוכבי לכת, ועל חלקם שוררים תנאים הרבה יותר נוחים. בואו נבקר באחד מהם. שום דבר לא קורה. לא עובד. טוב. נוסעים יקרים, כאן הקברנית שלכם. יש לנו תקלה במנוע, אנחנו במרחק של 190 שנות אור מכדור הארץ ואין שום אפשרות לחלץ אותנו. האוויר בחללית ייגמר בעוד 20 דקות בערך. אנחנו עבודים. אני מציע שכל אחד ייפרד מאהוביו. תודה שטסתם, עושים היסטוריה. מה? האמברקס?
מסתבר שהאמברקס היה למעלה. הכל בסדר. בואו נמשיך. כפי שסיפרתי לכם בתחילת הפרק, בשנת 2009 נכנס לפעולת טלסקופ החלל על שם קפלר, שמטרתו המוצהרת הייתה איתור כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש. ואכן, קפלר עמד במשימתו. במשך 9.5 שנות פעילותו, צפה טלסקופ החלל ביותר מחצי מיליון שמשות רחוקות, ויתר למעלה מ-2500 כוכבי לכת חדשים. איך הצליח קפלר לגלות כל כך הרבה כוכבי לכת בזמן קצר יחסית? המפתח נעוץ בשיטת הגילוי שבה עשה הטלסקופ שימוש. בלרופון ו-806-06, נזכיר, התגלו באמצעות שיטת מהירות רדיאלית, שבה מודדים את הרטט של כוכב בתגובה לכוח המשיכה של כוכב לכת קרוב אליו. זו טכניקה טובה שהוכיחה את עצמה, אבל אחד החסרונות שלה הוא שבכל רגע נתון הטלסקופ יכול לעקוב ולמדוד כוכב אחד בלבד. טכניקת הגילוי של קפלר מכונה טרנזיט, מלשון לחלוף על פני מישהו, to transit. הטלסקופ עוקב אחר כוכב במשך זמן ארוך מאוד, מספר שנים, ומודד את עוצמת האור שנפלט ממנו. במצב רגיל, עוצמת האור שפולט כוכב לא משתנה בצורה משמעותית, אבל אם יש כוכב לכת שמקיף אותו, ואם כוכב הלכת הזה חולף בדיוק בקו הראייה בינינו ובין אותה שמש, אז בזמן שהוא עובר בינינו, הוא מסתיר אותה באופן חלקי, מעין ליקוי חמה זמני. השינוי בעוצמת האור בעקבות ההסתרה הזו הוא זעום למדי. כדור הארץ למשל חוסם רק 0.008% מאור השמש. אבל החיישנים של קפלר היו רגישים מספיק כדי לזהות שינויים זהירים כאלה, ולא פחות חשוב, מפתח ההדשה שלו היה רחב מאוד, והטלסקופ היה מסוגל לעקוב אחר 150 אלף כוכבים בו זמנית. כך הצליח טלסקופ החלל לאתר המון כוכבי לכת חדשים בבת אחת. מי מתוך אותם אלפי כוכבי לכת חדשים שגילה קפלר עשוי לשאת עליו חיים? זו שאלה מורכבת שאנחנו לא יודעים לענות עליה, בעיקר מכיוון שנכון להיום אנחנו לא יודעים לומר בוודאות מהם התנאים ההכרחיים לקיומם של חיים. אנחנו מכירים את החיים כפי שהתפתחו כאן, בתנאים הסוררים על פני כדור הארץ, אבל זה לא אומר שחיים לא יכולים להתפתח גם בתנאים אחרים. ובכל זאת, המדענים פיתחו סט של כללי אצבע בסיסיים שעוזרים להם להתמקד במועמדים פוטנציאליים מבטיחים יחסית. ואחד מאותם מועמדים מבטיחים הוא קפלר 22b, שלצידו אנחנו מרחפים עכשיו במרחק של כ-600 שנות אור מכדור הארץ. כלל אצבע ראשון נוגע לא בכוכב הלכת עצמו, כי אם בשמש שלו. כוכבים גדולים ומסיביים שורפים את הדלק שלהם בתוך כמה עשרות מיליוני שנים בלבד. הרף עין במונחים קוסמיים. בכדור הארץ חלפו כמיליארד שנים עד שהופיעו ניצני החיים, ועוד כ-3 מיליארד שנים נוספות עד שהתפתחו יצורים רב-תאים מורכבים. על כן, כוכב לכת שמקיף שמש קטנה וצנועה יחסית, כמו השמש שלנו, שבוער במשך מיליארדי שנים, הוא מועמד סביר יותר להחזיק חיים, מכוכב לכת שמקיף שמש גדולה ולוהטת. כלל האצבע השני קשור במרחק שבו מקיף כוכב הלכת את השמש שלו. כוכב לכת שנע במסלול קרוב מאוד לשמש, כמו לדוגמה בלרופון שפגשנו קודם, סופג כמות גדולה של קרינה וחום, והטמפרטורה על פניו תהיה כנראה גבוהה מדי. שוב, זה לא אומר שאין שום סיכוי לחיים על כוכבי לכת מטיפוס צדק חם. מי יודע, אולי ישנם אזורים קרירים יותר בתוך האטמוספירה, או ירח שמקיף את כוכב הלכת שעליו התנאים נוחים יותר. אבל ככלל, קשה לראות כיצד יכולים יצורים חיים להתפתח בסביבה כל כך עוינת. באותו האופן, גם כוכבי לכת שמקיפים את השמש שלהם במרחק גדול מדי, הם לא מועמדים טובים לקיום חיים. הקור אז יהפוך אותם לשממה קפואה. באמצע, בין הגיהנום הלוהט והשממה הקפואה, נמצאת רצועה שהמדענים מכנים אותה אזור המחיה. טווח של מרחקים מהשמש, שבו כמות הקרינה והחום שיקבל כוכב לכת היא לא גדולה מדי ולא קטנה מדי. טווח המרחקים המדויק של אזור המחיה משתנה בין שמש לשמש. אם השמש חזקה ובוהקת, רצועת אזור המחיה סביבה תהיה רחוקה יותר, מאשר אזור המחיה שסביב שמש קטנה וקרירה. ולבסוף, כלל האצבע השלישי, מים. החיים בכדור הארץ התפתחו באוקיינוסים, וכל היצורים החיים בכדור הארץ חייבים מים כדי להתקיים. לכן, כוכב לכת שיש עליו מים, ומיוחד מים נוזליים, להבדיל מקרחונים קפואים למשל,
הוא מועמד טוב להכיל חיים. קפלר 22b הוא הרבה פחות מסעיר ומשונה מכוכבי הלכת שבהם ביקרנו עד כה. גודלו רק פי שניים מזה של כדור הארץ, והוא מקיף את השמש שלו במרחק גדול יחסית, קצת פחות מהמרחק של כדור הארץ לשמש שלנו. שזה בסדר, כי גם השמש של קפלר 22b קצת יותר קטנה מהשמש שלנו. בקיצור, כוכב לכת די משעמם, פרט לעובדה שהוא מבין כוכבי הלכת הספורים הידועים לנו שעונים על כל שלושת התנאים שציינתי. השמש שלו קטנה ועתיקה, המסלול שלו נמצא בתוך אזור המחיה הפוטנציאלי שלה, ועל פי הערכות, אוקיינוס של מים נוזליים מכסה את פניו. זה לא אומר שהתנאים בקפלר 22b הם בהכרח זהים לאלו שעל כדור הארץ. מי יודע, אולי האטמוספירה שלו עשויה מגזים רעילים, או כאלה שיוצרים אפקט חממה קיצוני, כמו זה שאנחנו מכירים מנוגה במערכת שלנו. אבל מכל כוכבי הלכת שאנחנו מכירים, קפלר 22b הוא אולי הדומה ביותר לכוכב הלכת שאנחנו מכנים בית. אבל קפלר 22b, נזכור, מרוחק מאיתנו כמעט 600 שנות אור. אם התפתחו עליו חיים, איך נוכל לגלות אותם? ובכן, בדומה לאופן שבו אנחנו מסוגלים להסיק את עובדת קיומם של כוכבי לכת מסביב לשמשות מרוחקות בעקיפין, מתוך רמזים קלושים והשפעות מיניאטוריות שלהם על הכוכבים שלידם, כך גם נוכל אולי לגלות את העקבות הזהירות שיצורים חיים עשויים להשאיר אחריהם. למשל, חמצן, מתן ועדי מים. גזים שכאן על כדור הארץ קשורים בקשר הדוק לתהליכי חילוף חומרים של בקטריות, בעלי חיים וצמחים. לחוקרים ישנה דרך מחוכמת לאתר גזים כאלה באטמוספרות של כוכבי לכת רחוקים. מה שאנחנו יכולים לעשות זה להסתכל על האור מהכוכב שעובר דרך האטמוספירה של כוכב הלכת שאותו אנחנו מעוניינים לחקור, ואז מגיע לטלסקופ שלנו. עכשיו, מה יקרה לאור הזה לעומת האור שנפלט ישר מהכוכב? האטמוספירה תבלע חלק ממנו. תלוי כמו פילטר, היא תהיה כמו פילטר שיחסום חלק מהתדרים. בדיוק. אבל גזים שונים באטמוספירה חוסמים אורכי גל שונים. זאת אומרת, צבעים שונים יעברו. אנחנו יודעים שהאטמוספירה שלנו כחולה, בגלל שצבעים מסוימים באטמוספירה שלנו נשברים יותר מצבעים אחרים. השמש בפועל היא לא צהובה. אבל אם אנחנו מסתכלים על השמש דרך האטמוספירה שלנו, היא נראית צהובה, כי האטמוספירה שלנו חוסמת חלק מאורכי הגל, וגורמים חלק מהצבעים, וגורמים לשמש שלנו לראות צהובה. אז ככה אנחנו יכולים להסתכל גם על שמש אחרת, דרך האטמוספירה של כוכב לכת אחר, ולנסות לזהות איזה גזים יש באטמוספירה הזאת, לפי איזה צבעים אנחנו רואים, איזה ספקטרום. במילים אחרות, המדענים מקווים לאתר את עקבותיהם של הגזים האלה באותו האופן שבו אני יודע לומר ששחר, בני האמצעי, הגיע הביתה מבית הספר. אם שוקולד שהיה במגירה בבוקר נעלם, זה סימן בדוק ששחר היה פה. באופן דומה, אם פוטונים בתדר כלשהו שהיו אמורים להימצא באור שפולטת השמש הרחוקה, נעלמים כשהם חולפים דרך האטמוספירה של כוכב הלכת, סימן שגז כלשהו בלע אותם. אבל כאן מתעוררת בעיה חדשה. אצלי בבית, שחר הוא לא טורף הממתקים היחידי. יש לי עוד סוכרניבור מושבע, מרום, אחיו הקטן. אם השוקולד במגירה נעלם, אולי מרום אכל אותו. באותו האופן, גם חמצן, מתן ועדי מים יכולים להיווצר באטמוספירה של כוכב לכת בעקבות תהליכים טבעיים שלא קשורים לחיים. כמו למשל, המתן שאנחנו מוצאים בחמויות גדולות על טיטן, ירחו של שבתאי. איך נדע שהגזים שגילינו, אם גילינו אותם, הם אכן תוצרי לוואי של חילוף חומרים ביצורים חיים? לפרופסור עודד אהרונסון יש תשובה. יש אגב אנשים שהיו אומרים, אם אני אמצא אפילו אחד או שניים מאלה, יופי, ניצחתי. אני חושב שבאמת הטריק הוא לגלות את הקומבינציה של הגזים האלה. זאת אומרת, כל גז לחוד, אני חושב שאני יכול להסביר את ההימצאות שלו בתהליכים לא ביולוגיים. אבל אם אני אמצא איזה מין חתימה של כל מיני גזים, שקודם כל הזמן יציבות שלהם הוא כל כך קצר במערכת הזאת, שהם לא אמורים להיות שם, ובכל זאת אני מגלה אותם, ויתרה מזאת, אני מגלה אותם בקומבינציה עם עוד גזים אחרים, שלא אמורים להיות שם. אתה אומר, זה כבר לא במקרה. אז זה כבר לא במקרה, אז אני מתחיל להתרגש. אז אני מתחיל להתרגש. ואולי לפרופסור אהרונסון ועמיתיו, יש סיבה טובה להתחיל להתרגש.
שפע המידע החדש שהעניק לנו טלסקופ החלל קפלר בעשר השנים האחרונות, מצביע על כך שבערך אחת מכל חמש מערכות שמש בגלקסיה שלנו עשויה להכיל כוכב לכת דומה לקפלר 22b. המשמעות היא שישנם אולי כ-11 מיליארד כוכבי לכת דמויי כדור הארץ שכאלה בשביל החלב לבדה. ואם זה לא מספיק, תגלית חדשה שנעשתה בשנים האחרונות עשויה לשנות עוד יותר את תפיסת העולם שלנו לגבי שכיחותם של כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש ואפשרות למצוא עליהם חיים. בואו נטוס אל כוכב הלכת האחרון שנבקר בו היום. תגיד רן, מה עם איזה משהו לאכול בחללית הזאת? אין איזה כיבוד, משהו, איזה כאחים. כיבוד? בטח כיבוד. אתה רואה את הכפתור האדום על הכיסא שלך? תלחץ עליו, הדלת תכף תגיע. מה, זה? אתה פה? מה שזה? כן, כן, הכפתור הזה, תלחץ, תלחץ. אוקיי. רן, אני עושה לך את סאבסקרייב! כיבוד, אלק. עוד מישהו רוצה כיבוד? זה מה שחשבתי. והגענו. נכון, אין פה כלום. אנחנו נמצאים 24 אלף שנות אור מכדור הארץ, בחלל הבין כוכבי. נכון שתמיד אומרים על החלל שהוא גדול ורחב במידה בלתי נתפסת? שהמרחקים בין הכוכבים הם כל כך גדולים, עד שכל כוכב הוא כמו אי קטנטן באוקיינוס קוסמי אדיר? עשרות שנים של צריכת מדע בדיוני חינכו אותי להאמין שהחלל הבין כוכבי הזה הוא ריק. שפרט לכמה אטומים אקראיים פה ושם, אין פה שום דבר. הרמז הראשון לכך שתפיסת העולם הזו היא אולי שגויה, הגיע כשגילו המדענים את כוכבי הלכת מסוג צדק חם שהכרנו קודם. החוקרים הבחינו בעובדה משונה. במערכות שמש שבהם נתגלו כוכבי לכת מסיביים במסלול קרוב לשמש שלהם, לא היו בדרך כלל כוכבי לכת אחרים. זה מוזר. התיאוריות שמתארות את אופן היווצרותן של מערכות שמש, חוזות שבמערכת שמש טיפוסית, יהיו בדרך כלל כמה וכמה כוכבי לכת קטנים לצד כוכב הלכת הגדול והמסיבי, כפי שבמערכת השמש שלנו ישנן כמה וכמה פלנטות לצד צדק הגדול. אם כן, לאן נעלמו כל כוכבי הלכת האלה? המפתח לחידה הזו היא תיאוריית הנדידה שהזכרתי קודם. על פי התיאוריה הזו, נזכור, כוכבי הלכת הגזיים והמסיביים נוצרים רחוק מהשמש שלהם, ואז נודדים פנימה אל תוך מערכת השמש תחת השפעת כוח הכבידה של ענני גזיים וכוכבי לכת אחרים. סימולציות של מודלים ממוחשבים מעלות את האפשרות שכשכוכבי הלכת המסיביים האלה עושים את דרכם פנימה אל עבר השמש שלהם, הם כמו טנק מרכבה שדוהר במהירות של 90 קילומטרים בשעה. שום דבר לא יכול לעצור אותם. כל גוף אחר במערכת השמש שעומד בדרכם של הבהמות הקוסמיות האלה, נדרס או מואף לכל הרוחות. אם אתה לוקח כוכב לכת גדול ושמן כמו צדק, ומתחיל לגרום לו לנדוד פנימה, שום דבר לא עומד בדרכו, הוא פשוט ייקח את כדור הארץ, ייקח את נוגה, וישליך אותם לאנשהו כשהוא יתקרב אליהם, או כמו שאמרת, הוא יגרום להם גם כן לנדוד פנימה, או יזרוק אותם פנימה לשמש, או הוא יכול גם לזרוק אותם בכלל החוצה מהמערכת שמש, ולכן כשהוא מגיע בסוף, אותו צדק חם, מגיע בסוף מאוד קרוב לשמש שלו, כמו שדיברנו קודם, אז אתם לא תופתעו לשמוע שבעצם לא נשאר שום דבר מאחוריו, הוא בעצם ניקה את כל המסלול שלו. אז מערכות שיש בהם צדק חם, הרבה פעמים לא רואים עוד כוכבי לכת. לעומת זאת, יש מערכות אחרות, שכמו מערכת השמש שלנו, דיברנו על זה שגילינו פלנטות סביב כוכבים אחרים. אנחנו הרבה פעמים מגלים קבוצה של פלנטות, משפחה של פלנטות, סביב כוכב אחד, ואז יש באמת מין סדר כמו שיש במערכת השמש שלנו. זאת אומרת, אתה אומר, יש פה איזושהי מגמה לשני מצבים אפשריים, או שזה משהו בסגנון צדק חם, ואז הוא עכשיו לבד שם מסתובב באזור, כי כשהוא נכנס, הוא זרק החוצה הרבה כוכבים אחרים, כוכבי לכת אחרים, או שהוא נמצא קצת יותר רחוק מהשמש כמו צדק שלנו, והוא כן מאפשר לכוכבי לכת פלנטריים כמו שלנו להיווצר. נכון, מה שאמרת זה בדיוק נכון, זה לא, תמיד יש יוצא מן הכלל, כן? אבל בתור מגמה אני חושב שזה תיאור טוב של מה שקורה.
אם המודלים הממוחשבים נכונים, אז המשמעות היא שישנם מיליארדים רבים, אולי טריליוני כוכבי לכת, שנוצרו במערכות שמש לצידם של כוכבי לכת מסוג צדק חם, והושלחו ממערכות השמש שלהם תחת השפעתם של הענקים הדורסניים האלה. איכן הם כל אותם מיליארדי כוכבי לכת אבודים? כאן, בחלל הבין כוכבי. אם פעם חשבנו שהמרחבים האדירים בין הכוכבים הם שממה ריקה, היום אנחנו מתחילים להבין שהמדבר הזה הוא ביתם של אינספור כוכבי לכת ואסטרואידים נודדים, Rogue Exoplanets בלעז, שנעים באפלה התמידית שבין השמשות. אולי אפילו יש יותר כוכבי לכת נודדים מאשר כוכבי לכת במערכות שמש. אנחנו נמצאים כעת ליד כוכב לכת נודד שכזה. אין לו שם, רק מספר. מואה משהו משהו 262. קשה לכם לראות אותו כיוון שבהיעדר שמש שתאיר אותו, 262 הוא אפל לחלוטין. ומכיוון שהוא אינו סובב סביב כוכב, כל שיטות הגילוי שתיארתי קודם, שנסמכות על איתור ההשפעות של כוכב לכת על השמש שלו, אינן רלוונטיות. 262 נתגלה בדרך שונה לחלוטין, שיטה שמכונה מיקרו-לנסינג, מלשון לנס, עדשה. השיטה הזו מבוססת על העובדה שכוח הכבידה של כוכב הלכת משפיע על קרני האור שחולפות בסמוך אליו. הוא מעקם אותן מעט, בדומה לאופן שבו עדשה זכוכית מעקמת ומשנה את מסלולן של קרני האור שעוברות דרכה. ההשפעה של כוח הכבידה של כוכב הלכת על קרן אור היא זערורית ביותר, אבל בשנים האחרונות פותחו טכנולוגיות שמאפשרות לחוקרים לאתר את ההשפעות הזהירות האלה, למדוד אותן ולהסיק מהן את קיומם של כוכבי לכת נודדים כגון 262. אנחנו אפילו יודעים לומר ש-262 הוא ככל הנראה מסיבי פי שלושה מצדק שלנו, וכנראה שיש לו ירח שגודלו כחצי מגודלו שכדור הארץ. על פניו, לא סביר לצפות למצוא חיים על כוכבי לכת נודדים. כל הצמחים ובעלי החיים שאנחנו רואים סביבנו בכדור הארץ, תלויים באור השמש למחייתם, בישירות או בעקיפין, וללא כוכב קרוב, היינו מצפים שכוכבי הלכת הנודדים יהיו גושי קרח קפואים ותולו. אבל אפילו כאן, בכדור הארץ, השמש היא לא מקור האנרגיה היחיד. יסודות רדיואקטיביים בבטן האדמה מתפרקים, והתפרקות רדיואקטיבית כזו מייצרת חום ששומר על ליבת כדור הארץ, רותחת ומבעבעת. רק לפני עשרות שנים ספורות הופתעו המדענים לגלות מושבות של יצורים חיים בקרקעית האפלה והקפואה של האוקיינוסים, שעושים שימוש באנרגיה הזו כתחליף לאור השמש. בקטריות, תולעים, סרטנים וצמחים שחיים סביב ארובות אשן לוהטות, גייזרים של מים רותחים, שניזונים מהאנרגיה שנפלטת מבטן האדמה כבר למעלה מ-4 מיליארדי שנים. החום הזה לא תמיד מספיק. כדי שהאנרגיה הרדיו-אקטיבית תחמם את כוכב הלכת כולו, הכוכב צריך להיות גדול מספיק, או בעל אטמוספירה עבה כדי לשמר את החום שלא יברח אל החלל. למאדים, למשל, לא היה מזל. מאדים הוא קטן יחסית, והאטמוספירה שלו דלילה, ולכן כל האנרגיה התת-קרקעית שהייתה עצורה בו, התנדפה ונעלמה, זה מכבר. אבל חישובים מראים שאם כוכב לכת נודד, אפילו כזה שנזרק ממערכת השמש שלו לפני מיליארדי שנים, הוא גדול מספיק ובעל אטמוספירה עבה, הטמפרטורה על פניו עשויה להיות נוחה למדי, אולי אפילו מעל לנקודת הקיפאון של המים. וישנם אפילו מקורות אנרגיה אפשריים נוספים. למשל, אם לכוכב לכת נודד שכזה יש ירח גדול, כמו הירח שאולי מקיף את 262 שלנו, כוחות הגאות והשפל שפועלים בין כוכב הלכת והירח שלו, עשויים להניע תהליכים טקטוניים שמחממים את הירח הקטן יותר. אנחנו יכולים למצוא דוגמה לתהליכים כאלה גם במערכת השמש שלנו. כוחות הגאות והשפל שמפעיל צדק על ירחו אירופה, למשל, מחממים את הלוויין ומאפשרים לו לשמור על אוקיינוס חובק עולם של מים נוזליים, מתחת לשכבה עבה של קרח עד, ששומרת על החום הפנימי שלא יברח לחלל. במילים אחרות, אנחנו יכולים בהחלט להעלות תרחישים שבהם חיים יכולים להתקיים, ואולי אפילו לסגסג על כוכבי לכת נודדים. נסו לשוות בדמיונכם, גזע של חייזרים תבוניים שהתפתחו על כוכב לכת נודד שכזה, ללא אף שמש באזור. איך הם רואים את היקום? מה הם חושבים על הנקודות הקטנטנות שהם רואים בשמי הלילה העשירים שלהם?
האם הם בכלל יכולים לדמיין חיים על כוכב לכת שמסתובב סביב כדור אש שממטיר עליו גשם של קרינה לוהטת, או שהרעיון כולו נראה להם מגוחך ואבסורדי? האם ייתכן שאי שם בעבר הרחוק של מערכת השמש שלנו נקלע כוכב לכת נודד שכזה אל השכונה שלנו, והביא איתו לכדור הארץ את בשורת החיים ממערכת שמש רחוקה, כמו חבילה של דואר בין כוכבי? אין לנו מושג, אבל אין ספק שהתגליות המרתקות של 20 השנים האחרונות מטלטלות את תפיסת עולמנו ומכריחות אותנו להרחיב ולמתוח את גבולות הדמיון שלנו. אני רוצה להגיד את הדבר הבא, אני חושב שזה קצת מחזיר אותנו לתחילת השיחה, שבו דיברנו על זה שהאנשים, אגב, לא רק באסטרונומיה, באסטרונומיה אולי זה הכי בולט, אבל אנשים יש להם מטיות, והם נוטים לצפות ולראות את היקום מסביבם דרך המשקפיים של עצמם, ודרך החוויות היחסית צרות שהם מכירים של היקום, ומאוד קשה לנו לבלוע את זה, שיכול להיות שיש מקומות אחרים שהם מאוד מאוד שונים. אפילו לא בגלל שאנחנו כל כך שמרניים, כמו בגלל שהדמיון שלנו לא מאפשר לנו בכלל ללכת לשם. ואני חושב שהאקסופלנט, שכוכבי לכת מחוץ למערכת השמש, התחום הזה אולי התחום האינטלקטואלי, ההתפתחות האינטלקטואלית הכי חשובה באסטרונומיה בעשרות שנים האחרונות, בדיוק בגלל מה שאתה אומר, בדיוק בגלל שזה פותח לנו את האופקים, ומרשה לנו להסתכל על עצמנו, במין פרספקטיבה יותר רחבה מהפרספקטיבה שהייתה לנו לא לפני כל כך הרבה זמן, כמה עשרות שנים ספורות. בשנים הקרובות אנחנו צפויים לשטף הולך וגובר של תגליות חדשות, בעקבות שני טלסקופים חדשים שתפעיל נאסה. הראשון, טס, שוגר לחלל ב-2018, ותר אחר כוכבי לכת חדשים ברגעים אלה. השני, טלסקופ החלל על שם ג'יימס ווב, עתיד להמריא בשנים הקרובות. יהיה מאוד מעניין לגלות אילו כוכבי לכת חדשים ומשונים יגלו שני הטלסקופים האלה, ואילו יצורים חדשים יצטרפו אל גן החיות הקוסמי שלנו. עד כאן לפרק זה. תודה רבה לפרופסור עודד אהרונסון שהתארח בפרק, לאיתמר סוויסה ודור קומט שטסו איתנו בחללית, ולניר סייג שחזר אלינו כדי לערוך את הפרק הזה. מיד נמשיך אל קמפיין מימון המונים חדש, עדכונים מהרשת ועוד, אבל ראשית חסות. על השואה למדנו כולנו, וצאצאינו ילמדו גם הם בעתיד. אבל יש הבדל בין הסיפור הגדול של העם היהודי במלחמת העולם השנייה, ובין הסיפור הפרטי של סבא או סבתא שחוו את השואה על בשרם. בסיפור משפחתי, אנחנו לוקחים את הזיכרונות של בני המשפחה, ניצולי השואה, והופכים אותם לתוכניות רדיו מרתקות, בשילוב תחקירים היסטוריים, שישמרו את הזיכרונות החשובים האלה לדורי דורות. הנה לדוגמה, קטע מתוך סיפורו של שרגה שוורץ, אז פיליפ, כילד ברומניה בזמן המלחמה. החיים במוגלב היו שיעור בהישרדות. החורף האירופאי הקשה והרעב המתמיד גבו קורבנות כבדים, ורבים היהודים שרדו באמצעות מסחר של תכשיטי כסף וזהב בתמורה לקמח. דוד שוורץ ואחיו היו מתווכים בעסקאות כאלה, וגם שני הילדים הצעירים, פיליפ ושלומו, עשו ככל שיכלו כדי לסייע. פעם אחת ככה הצליחו להשיג שק תפוחי אדמה. זה היה דבר גדול מאוד, אלא כשפתחו את השק, מה מסתבר? התפוחי אדמה היו קפואים. מה עושים? החליטו לעשות מזה לביבות. מסתבר שתפוח אדמה כשהוא קפוא הוא נהיה מתוק. לא טעים אבל מתוק. עשו מזה לביבות, לקחו אותי ואת אחי, שמו לנו מגש עם שני חבלים ככה, הלכנו עם הלביבות האלה לשוק, מכרנו את הלביבות. הייתה הצלחה גדולה. ימים רבים דיברו על ההצלחה הגדולה של תפוחי אדמה הקפואים. אנחנו ברשת עושים היסטוריה יודעים להפוך זיכרון היסטורי לסיפור דרמטי ומרתק, כזה שגם הנכדים והנינים יקשיבו לו בשקיקה גם בעוד עשרות שנים. פנו אלינו, info@podil.net, או באמצעות טופס צור קשר באתר ranlevi.com. סיפור משפחתי, חוויה שנשמרת לדורות.
עם השם רוני קורן, מוכר לכם? אז אחד משניים. או שהאזנתם לעושים רפואה, ורוני הייתה התחקירנית של התוכנית, או ששמעתם על המיזם המעולה שלה, שוות, מנהיגות לנערות. שוות היא עמותה שהקימה רוני במטרה לאפשר לנערות לחזק את תחושת הערך העצמי שלהן ולתת להן כלים שיאפשרו להן לממש את שאיפותיהן. בימים אלה יוצאת העמותה בקמפיין מימון המונים כדי להרחיב את הפעילות לכל רחבי הארץ. שוות מפעילה תוכנית חונכות שנתית וסדנאות לנערות כבר מגיל הבת מצווה כדי לשנות את תפיסת המסוגלות והביטחון העצמי שלהן ולסייע להן להאמין בעצמן. מטרת קמפיין אימון ההמונים היא לפתח את הפעילות של שוות בערים נוספות ברחבי ישראל ולהגדיל את מערך הסדנאות. אני וכל צוות רשת עושים היסטוריה מאחלים לרוני שלנו ולחברותיה לעמותה המון המון בהצלחה ומזמינים אתכם לתרום לקמפיין שקישור אליו נשים בפוסט של הפרק הזה באתר הבית שלנו, ranlevi.com. מה חדש ברשת עושים היסטוריה? בעושים פוליטיקה, דפנה ליאל ערכה את איימן עודה, יושב ראש תעל חדש, ושלושה יועצים אסטרטגיים, משה קלוגהפט, איילת פריש וניסים דואק, לפרק שעסק בשאלה מדוע חצי מהציבור הערבי נשאר בבית ביום הבחירות, והאם שיתוף פעולה בין השמאל והערבים יכול לשבור את מפת הגושים הפוליטיים. בעושים שיחה, שמעון פרנס מארח את ענת סרגוסטי, עיתונאית, פעילת זכויות אדם ומשפטנית, לשיחה אישית על הקריירה שלה כעיתונאית עצמאית ובלתי מתפשרת, והפגישה המפורסמת שלה עם יאסר ערפאת בבירות ב-1982. בעושים תוכנה, האם פלאטר היא הדבר הבא בפיתוח אפליקציות? פלאטר הוא פרויקט קוד פתוח שנתמך לידי גוגל, תחת הסיסמה אפליקציות יפהפיות בזמן C. אמיר חרדון, טקליד בצוות הפיתוח של פלאטר, משוחח עם חן פלדמן ועמית בנדור על הספרייה החדשה ומה היא שונה מפתרונות פיתוח אפליקציות אחרים. ולבסוף, בהתשובה, דורון פישלר בוחן את השאלה האם גרגמל הוא יהודי. אולי גם אתם שמעתם שבעצם גרגמל, זה ששונא דרדסים, הוא בעצם קריקטורה אנטישמית מוסווית. אבל האם זה באמת נכון? ומה הסיפור של הדרדסים בכלל? ולמה הם כל כך פופולריים דווקא בישראל? כל הפודקאסטים של הרשת שלנו זמינים באפליקציית עושים היסטוריה באנדרואיד, ובכל אפליקציות הפודקאסטים באשר הן. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה, מעוניינים לתמוך בה, אתם מוזמנים להזמין אותי להרצות באירוע שלכם או של החברה שלכם. הרצאת הדגל שלי היא כיצד יראו חיינו בעוד 15 שנה, ובה אני מספר על מהפכת הבינה המלאכותית שמתחוללת סביבנו בשנים האחרונות. איך עובדת בינה מלאכותית, כיצד היא באה לידי ביטוי כבר היום במגוון תחומים, וכיצד היא מביאה עלינו את המהפכה התעשייתית הבאה בעוד שנים ספורות בלבד. הרצאה מעוררת מחשבה ומרחיבת אופקים, בעברית ואפילו באנגלית. צרו איתי קשר ב-run את ranlevi.com. בנוסף, עזרו לנו להביא מפרסמים. אם הארגון שלכם מחפש אפיקי שיווק חדשים וחדשניים, נסו את עולם הפודקאסטים. לנו בעושים היסטוריה יש ניסיון עשיר ביצירת פרסומות מעניינות, יצירתיות ומרתקות, רק תשאלו את המפרסמים הוותיקים שלנו שחוזרים אלינו שנה אחר שנה. שוב, פנו אליי ב-run את ranlevi.com. עושים היסטוריה הם דור קומט ואיתמר סוויסה בעריכה ובהפקה, אביב שם טוב מנהל המחירות, שרה סילבצקי מנהלת הקהילות ואחראית על סיפור משפחתי וספיקרס, אפרת בל בפיתוח העסקי, דני תימור הוא מנהל העסקי, ואני רן לוי כותב ומגיש. אנחנו נשתמע בפרק הבא. להתראות. In this house we obey the laws of thermodynamics.